ועכשיו אנחנו רוצים להעלות את הקבוצות שלנו ואחר כך את המאמנים פעם נוספת. אז אתם מוכנים? אנחנו רוצים להעלות את הקבוצות שלנו. בואו נקבל את הקבוצות שהתחרו היום בתחרות שלנו. בבקשה, עם מחיאות הכפיים שלכם. דנס סטודיו בלט בראבו מבת ים, מחיאות כפיים. בבקשה. תיאטרון זדומקה. מחיאות כפיים לתיאטרון זדומקה. מסמרה, רוסיה. אנחנו עוברים למיקס ג'י. בואו נקבל את מיקס ג'י מבאר שבע. אנחנו רוצים להזמין גם את סטודיו סנדנס מאשדוד. תנו מחיאות כפיים לסטודיו סנדנס. אני רוצה להזמין את סטודיו ספקטור דנסינג מלוד. בואו נקבל אותה. מחיאות כפיים לסטודיו ספקטור דנסינג שהצטרפו עכשיו אל שאר הקבוצות. אני רוצה להזמין גם את דנס סטודיו הגפן מכרמיאל. בבקשה, בואו הנה. אני רוצה להזמין גם את הבלט הלאומי הגיאורגי בישראל אל הבמה מבת ים ואשדוד. ואחרונים חביבים, אני רוצה להזמין את בלט ויזאבי מבת ים. אני רוצה גם להזמין את המאמנים אל הבמה. כן, כן, הבלט הלאומי הגרוזיני. גם אתם, בבקשה, מצטרפים. אני רוצה להציג שוב ולהזמין על הרחבה את השופטים והמאמנים, מנהלי הקבוצות. בבקשה. גברת אילנה קנטור, תנו לה מחיאות כפיים. מנהלת דנס סטודיו בלט בראבו בת ים. תנו מחיאות כפיים לגברת טטיאנה קרויטר, מנהלת סטודיו סנדנס אשדוד. תבואי אלינו גם בבקשה. מחיאות כפיים לגברת אלזה ספקטור, מנהלת סטודיו ספקטור דנסינג מלוד. גם את מוזמנת לבמה. אני רוצה גם להזמין את מר תמז ציציאשווילי, מנהל הבלט הלאומי הגיאורגי בישראל, להצטרף לקבוצה שלו. גברת ילנה קלטובקינה, מנהלת תיאטרון זדומקה מהעיר סמרה, רוסיה. אני רוצה להזמין אל הבמה גם את גברת לאה אפנסייב, מנהלת דנס סטודיו הגפן מכרמיאל. מי שעוד מצטרף אלינו הוא מר דימה גנקי, מנהל מיקס ג'י מבאר שבע. ואחרון חביב, אני רוצה להזמין אל הבמה במחיאות הכפיים שלכם את מר ויטלי ויגל, מנהל בלט ויזאבי מבת ים.
כל הקבוצות שהתחרו כאן ממש על הרחבה, ואני רוצה עכשיו גם להזמין את השופטים שלנו ששפטו אתכם, קבוצות יקרות, אתכן, גברת טובה צ'ייקובסקי, בבקשה, גברת נטליה סקופץ, גברת נלי סימונס, מר ליאור פרידמן, גברת זינאיד אברי, גברת דולי זורניצר ומר אורי אינון, ראש צוות השופטים בתחרות. יש לנו פרסים שווים מאוד, ואנחנו מיד נדע את התוצאות. אני מבקש מכל הקבוצות לקחת 5 צעדים אחורה, כל הקבוצות 5 צעדים אחורה, שיראו את כולם. עוד קצת, 5 צעדים אחורה בבקשה. טוב, אז אנחנו רוצים להכריז על התוצאות, ואני מתקרב לצוות השופטים שתכף יעניק את הפרסים. אנחנו מיד נקבל את רשימת התוצאות ונכריז כאן על הבמה על המנצחים או המנצחות של התחרות סופר גרנד פרי. מי אתם חושבים שזה יהיה? אני לא שומע. מי זה יכול להיות? הבנו. תודה. הבנו. אנחנו מקבלים עכשיו את התוצאות, ממש כמו באח הגדול עם מעטפה. אני תכף אספר לכם איזה פרסים יש לנו, פרסים נהדרים לכל הקבוצות. אני רוצה להזמין את ג'ני אשכנזי להעניק את הפרס הראשון המכובד לאוריית תחרות סופר גרנד פרי. הקבוצה שתקבל את התואר לאוריית תחרות סופר גרנד פרי והקבוצה הזו גם תקבל, חוץ מהגביע היפה הזה, תרים אותו גבוה, תראי אותו לכולם ולקבוצה. חוץ מהגביע והתעודה, הקבוצה תקבל גם שובר על סך 200 אירו להשתתף בתחרות בינלאומית בפסטיבל בינלאומי. זה הולך לקבוצה, 200 אירו, מחיאות כפיים, זה סכום משמעותי. וזה הולך לסטודיו סנדנס, מחיאות כפיים. מישהי שתבוא לקחת בשם הקבוצה. כמובן גם הכוריאוגרפית ומנהלת הסטודיו שתבוא לקבל או ללחוץ ידיים לשופטים, לקבל גם. ויש לנו עוד מתנה שאני לא ידעתי עליה. יש כאן פרס מאוד יקר. איפה טטיאנה? טטיאנה, יש כאן פרס מתנת חנות המפעל של אבן אילת. יש כאן שרשרת פנינים יוקרתית, מתנה למנהלת הסטודיו. תודה רבה, כל הכבוד, תמשיכו כך. יש לנו עוד לאוריית תחרות סופר גרנד פרי שהולך לקבוצה שתכף אני אגיד. הקבוצה הזאת תקבל 500 אירו מתנה להשתתף בפסטיבל בינלאומי בחוץ לארץ, ואורה אשכנזי תעניק. ומי שזכה, הגפן, סטודיו למחול. מי בא לקחת את הגביע והתעודה? וכמובן
נאחל לכם בהצלחה ותשתמשו ב-500 האירו האלה ותביאו ניצחונות. אנחנו עוברים לעוד לאוריית תחרות סופר גרנד פרי. אני רוצה להזמין את גברת גברת מבלורוסיה. גברת נטליה סקופץ תעניק את התעודה והגביע לספקטור דנסינג. ואני רוצה להזמין את מנהלת הסטודיו אלזה ספקטור גם. אלזה, יש לך גם שי צנוע, כן? אי אפשר לקרוא לו צנוע. שרשרת פנינים, סט תכשיטים מאבן קיסר. אנחנו עכשיו עוברים לאוריית תחרות סופר גרנד פרי, עוד לאוריית אחד. מי מעניק? גברת נלי תעניק סוף שבוע זוגי במלון קלאב הוטל אילת, ומנהלת הסטודיו הבא. איזה סטודיו? בראבו! ולקבוצה כמובן מגיע הגביע והתעודה, בהחלט על הריקוד, כיפה אדומה, נכון? יפה מאוד. תודה רבה לגברת נלי סימונס. ועכשיו אנחנו עוברים להענקת לאוריית מקום שלישי. מקום שלישי בתחרות שלנו, תחרות הסופר גרנד פרי. השופט ליאור פרידמן, תראו את הגביע. גדול, בהחלט, ומכובד. והמקום השלישי הולך מיקס ג'י! ואתם מקבלים מאיתנו גם מתנת מארגני הפסטיבל. אתם מקבלים מאיתנו גם 500 שקלים מתנה על המקום השלישי. ואנחנו עוברים למקום השני, לאוריית מקום שני בתחרות הסופר גרנד פרי. מי שתעניק אותו, גברת טובה צ'ייקובסקי. תראו, הגביע עוד יותר גדול. מקום שני הולך בלט מזווית. ואתם מקבלים איתנו גם פרס כספי בסך 1,000 שקלים מתנה. כל הכבוד לכם, להצלחה בהמשך. ואנחנו עוברים עכשיו ללאוריית מקום ראשון, אבל יש לנו גם בהמשך את הסופר גרנד פרי, שזה הפרס הכי גבוה. אבל עכשיו לאוריית מקום ראשון הולך למי? לאן הוא הולך? הוא הולך, כן, אורה עושה כאן סימן, רחוק, מחוץ לארץ, לתיאטרון זדומקה. מי שמעניקה את הפרס, גברת דולי זורניצר. אני רוצה להזמין את גברת ילנה קלטובקינה אל הבמה. ילנה קלטובקינה, איפה היא? ילנה, תבואי לקחת אחר כך את הפרס. תכף נמצא אותה, נמשיך. אנחנו עוברים עכשיו
להענקת הפרס הגדול מכולם. תראו את הגביע המטורף הזה. הפרס שיעניק ראש צוות השופטים, מר אורי ינון, הולך למי הוא הולך? יש לכם ניחוש? הוא הולך מחיאות כפיים לבלט הלאומי הגיאורגי. תבואו בבקשה. תמאז, תבוא אלינו גם בבקשה. מגיע להם בהחלט. תמאז, כל הכבוד. חוץ מהגביע והתעודה, אתם גם מקבלים פרס כספי בסך 2,000 שקלים מתנה. כל הכבוד לכם, מגיע לכם. אלה הזוכים והזוכות, תנו להם מחיאות כפיים. תודה רבה גם לשופטים. תודה רבה לתימור מיכאלי, המנחה שלנו הערב. תודה רבה. תודה רבה. ניפגש בשמחות